מי ידע בכלל שיש פלורנטין, ובפלורנטין יש את כל המקומות המיוחדים האלו. שמי שרית רבינוביץ' ואני עובדת במטרוניק, ובעצם אני מנהלת קבוצה של כ-20 איש. חיפשתי כזה משהו כיף, יום גיבוש לעשות לצוות, אחרי שהיינו תקופה של שנה סגורים, וירטואלית וזה, וגם מטרה לגבש אותם ולעשות טוב על הלב ושמח. וככה התחלתי לברר ושמעתי רעיונות על גרפי טיול, קשרתי, ביקשתי הצעת מחיר, ענו לי אנשים מקסימים, אז כבר התאהבתי ואמרתי, יאללה הולכים, וקבעתי. יש לי גם צוות שהוא מגוון, וכל אחד, אחד גלוטן, אחד בלי בשר, כל אחד עם הייחודיות שלו, והיה חשוב לי באמת משהו שכולם ייהנו. אז היא אמרה לי, זה בול בשבילך. אמרתי, טוב, אני סומכת עלייך, אני באה. זה נקרא סיור קולינרי מסביב לעולם. זה הסיור שאנחנו היינו בו. הסיור נמשך משהו כמו שעתיים, שעתיים וחצי. בעצם הגענו, ואז התכנסנו כולם, ואז הגיעו שתי מדריכות מקסימות, וישר לפי האנרגיה, ידענו שהיום מתחיל טוב. לכל מקום שהלכנו, זה היה פשוט מדהים. גם ייחודי, זה אוכל שאני בחיים לא טעמתי, גם בטיולים בחול. גם בכלל פלורנטין, כל הסביבה הזאת, זו סביבה שבשבילי הייתה משהו ראשוני, והם כולם דיברו על החוויה באופן חיובי. אני יכולה להגיד שלכל מקום שהגענו, היה לו את היחידיות שלו, את הטעם שלו. בסופו של דבר, כשמסתכלים על כל הסיור, זה היה פשוט כיף, זה גם היה טעימות קטנות, זה גם לא היה כבד. בעיקר כאילו האנרגיה של המדריכה ושל הטיול, זה בואו נעבור כל תקופה מסוימת ממקום למקום, מסביב לעולם, תוך כדי חוויות. הסברים היו כליליים, מאוד נעימים, גם באנרגיה שרואים שהיא מדברת על זה מאהבה. פתאום גילינו כל מיני מאכלים שהם מקומיים, שאף אחד לא ידע עליהם. לא היינו מגיעים לסיור הזה ולמקומות האלו, כנראה באופן עצמאי. כולם מכירים את תל אביב הקלאסית, שוק הכרמל, דיזינגוף. מי ידע בכלל שיש פלורנטין, ובפלורנטין יש את כל המקומות המיוחדים האלו. היה ארגון נפלא, יום לפני הסיור, כמה יום לפני הסיור, ממלאים טופס, ובטופס אתה מציין אם יש לך רגישות, מה מתאים לך, מה לא, והסיור היה מאורגן ובושל בהתאם. אני אשמח מאוד שהסיור הבא שלנו, של הגיבוש, יהיה של גרפי טיול. הארגון היה פשוט, היה כיף, הצוות נהנה, היה כליל, מה אני צריכה יותר מטוב מזה?